הדף הזה זה ילון של ארגון נשים מעין זכויות אדם, זה ארגון שמאלני, אלה שרצים להפסיק אלימות, שאומרים לי, אנחנו כבשים את פלסטינים, לא עושים טוב, צריך להפסיק את כל הפעולות הצבאיות. וזה רשימת חיילים שמסרבים לשרת. לשרת. אחרי זה שהם קיבלו המידע הזאת, מה אנחנו עושים, זה נדפק להם השכל. הם סירבו לשרת, הנה פה כולם. יש פה גולני, צנחנים, גבעתי, הכל. פועל משהו טוב, אין מגמניקים. מגמניקים זה פטריוטים הכי גדולים בארץ. יש תעודת זהות? שם, אביה. אנחנו מגבניקים, מתגברים באנשים שרוצים להפריע למדינה. ומי שינסה להתקרב, להפריע על החוק, שוברים אותו. מה זה שוברים אותו? מבחינת, נותנים לו לסבול. פרט המילה לסבול. מתחת לשמש, מתחת לגשם. העיקר שילמד לא להתעסק עם מגב. וזהו, זה מה שאני רציתי להגיד. נדע את כל העולם. שמגב ואת לחם זה... המגב. רק מגב. תגניס זה! סובב, סובב אותה שנייה. תגיד לה שאתה סובב רגע. תגניס זה! היי, אוקיי, אוקיי. סתם לשוואי. אני לא נתן. נראה. בואי נתן אני. איזה? איזה מה? מה היא קוראי? פרג'יניה. שוב, שוב תלמי. שוב תלמי. ביזנס. יש? ביזנס. ביזנס? וואלי, תשתר לי בסחל סי. מה? ליק, ליק, אלחש יקיף אותך בווג'ן. תנה אני תראותי? נלו. ווץ? עוד יש עומרי? סבתא. תעלה מבג'אמה, בית לחם? תשתיר לי אישי ברו? וואלה אישי? לא. היום בדו סברות, יא אני מעלה. אישי? סטייג, תתפרג על כמה. יש לציין שהבנות של בית לחם זה הבנות הכי יפות בארץ. הכי יפות בארץ. חוץ מהישראליות כמובן. אני קטנה. בעד? קטנה. את רגילה כבר להגיד פה שאני קטנה. כן. נכון? שלא יבקשו יעני תעודת זהות? שלא יגידו יעני ג'יב אוויה? אנא זריר? אנא זריר, אמרת? סתיו, סבעתס? סבעתס. קדש, קדש. קדש, קדש. קדש, קדש. קדש, קדש. קדש, קדש. עד בת 19. בת 15. איזה כוס. תקוע. איפה היית? איפה היית? איפה היית? שכן. שום מצאו את בוט. בשטר. מה? בשטר. עמדתי לעוף מהחלום שם. קרן לי פה. קרן לי פה. עוד כולה. עקור. ברד פיט, זה הירוקים כבר, כל זה הוליווד, זה כל הגדולים. הנה ריצ'רד גיר, הנה סטיבן סיגל, אתה רואה את זה? וזה האחרון אחר, אתה יודע מי זה? לאונרדו דיקפרו היהודי. סטיבה של כולם. אין כמו היהודים, תדע לך.